העם היהודי מאז ומעולם סבל רדיפות ועלילות דם. מדינות רבות במהלך ההיסטוריה ביקשו להשמיד ולאבד את עם ישראל, אך לא יכלו לו. מעטים ניצחו את הרבים. הרב יצחק פנגר בהרצאה מרתקת על חג החנוכה. ערב טוב לכולם. הנושא שאנחנו נעסוק בו היום הוא חנוכה. אנחנו ננסה לראות מהו החג המופלא שלמעשה נכנסנו אליו היום. וכאשר אני אומר נכנסנו אליו היום, תרתי משמע. מכיוון שביהדות לא חוגגים סתם מאורעות זכר למצבים טובים או להבדיל לא טובים שהיו בעבר. אנחנו לא חוגגים חג שמח זכר לנס בלבד, מכיוון שהרבה מאוד ניסים הראו לעם ישראל בכלל או בפרט לאורך ההיסטוריה. אני חושב שאנחנו העם הרווי ביותר בניסים, וכאשר אני אומר הרווי ביותר, עם כל ההיכרות שלי, עם דתות אחרות, עם עמים אחרים, אני לא מכיר אפילו נס אחד אפילו, שהראה לעם בתור כלל, מלבד העם היהודי. אבל בואו נתייחס אלינו, והעם היהודי הוא רווי בהיסטוריה האנושית שלו, הרבה הרבה ניסים. אבל לא לכל נס חוגגים חג, למרות שהנס היה גדול, אגדי, מדהים לכל הדעות. מדוע חוגגים דווקא חג בנס אלמוני או נס פלוני? הסיבה היא מאוד פשוטה. מכיוון שביהדות המושג חג, ודיברנו על זה מספר פעמים, הוא מלשון חוגה. זאת אומרת, אם הנס הזה התרחש בצורה מסוימת, אז אותה השפעה רוחנית שאפשרה את אותו נס גדול שהיה למסוח העניין מבחינתנו בחנוכה, אותה השפעה רוחנית שהאלוקים השפיע אז, זה חוזר גם עכשיו. זאת אומרת, אם אנחנו נכנסים כרגע לחנוכה, אני נכנס לעולם בפני עצמו, זמן חדש, אווירה אחרת, ונקרא לזה אטמוספירה אחרת שתרים אותי למציאות חדשה למשך 8 ימים. השמונה ימים האלה ייקחו אותי למקומות חדשים, לאווירה אחרת. ומה שאני אדלה מהשמונה ימים האלה, זה ילווה אותי לכל השנה כולה. כי האלוקים כמו רופא טוב, נותן לי מינון מסוים של תרופה שאני צריך לקחת. כל חג אני אמור לדלות ממנו איזושהי תרופה מסוימת, איזושהי מעלה מסוימת, שאיתה אני אשמור את כל השנה הבאה עליי לטובה. זאת אומרת, זה ירים אותי לדרגה מסוימת שתלווה אותי לך כל השנה. מחג חנוכה אני גם כן צריך לצאת עם משהו. אנחנו נראה תכף עם מה. אבל אנחנו ננסה בעצם להבין מהו חג חנוכה. אנחנו נשאל כמה שאלות די קשות, שאולי לא שמנו לב אליהם עד עכשיו. שאלה למשל, מדוע קוראים לזה חנוכה? מה זה חנוכה? ואם נגיד חנו בכ"ה, זאת אומרת, כיוון שאנחנו על פי הלוח העברי בכ"ה בכסלו, תאריך כ"ה בכסלו, 25 בכסלו, אז הם חנו בכ"ה, זאת אומרת, כיוון שמי שילמד את ההיסטוריה של אותה תקופה, התנוסס נס המרד, נלחמו ביוונים, ניצחו ונחו בכ"ה, זאת אומרת, הופסקה המלחמה בכ"ה. מדוע? אני הייתי שואל שאלה יותר טובה. אם אכן היה מאורע ניסי, מה היה הנס? המנוחה או הניצחון? הניצחון. אז מדוע לא קוראים לחג הזה, במקום חנוכה, ניצחוקה? על שם הניצחון. למה חנוכה? מה, על זה שאתה חונה? על זה שהגעת כאילו למנוחה ולנחלה? אנחנו רוצים להזכיר את הניצחון, את התשועה הגדולה. מדוע? תקשיבו טוב. במצוות החג אין שום אזכור למלחמה, וודאי שהייתה ניסית, ונדבר על זה. מצד שני, מדליקים נר חנוכה, זכר לפח השמן. והשאלה טובה, אני חושב עכשיו, תהיו מוכנים, אבל תזכירו שאני אגיד את התשובה בסוף, לפעמים שוכח. מצאו פח של שמן שהיה חתום בחותמו של כהן גדול. לכמה ימים הספיק הפח? בפועל, בלי הנס, כמה אמור להזיק? יום אחד. יפה. אז אם ליום אחד הפח היה מספיק גם ככה, אז כמה ימים היו הנס בפועל? 7. אז הנס היה בפועל 7 ימים. אז מדוע אנחנו חוגגים 8 ימי חנוכה? היינו אומרים לחגוג רק 7. שאלה מאוד מפורסמת.
הרבה דיו נשפך עליה. אנחנו ניגע בנקודה אחת. אבל רבותיי, אני מבקש סליחה מתחילת ההרצאה. אני הולך לזרוק פה פצצות, שיצאו פה פצועים קשה, פצועים קל. אני לא עושה חשבון, כי ההרצאה הזאת היא בשבילי יותר מאשר בשבילכם. אני רוצה להתחזק בנקודה מאוד חשובה היום. אני נכנסתי היום ושדלקתי את הנרות, אני אומר לכם, משהו קרה לי. איזה התרגשות, איזה דמעות, איזה שמחה אדירה. חבל שלא הייתי מתי בהדלקת נרות. איזה הנאה הייתה לי, חבל לכם על הזמן. באמת. אה? למה אני לא מדליק? שאלה טובה, כי אני לא שמתי את זה פה. אבל האמת היא שיש פה צוות הפעלה מאחורי הקלעים. והאמת שאלו פה, אולי נעצור שנייה. מישהו לא ידליק נרות בבית? מישהו פה לא ידליק, נכון? טוב, אבל בואו נמשיך הלאה, נשאיר את זה, כן? כי הבעיה שצריך 10 גברים לצורך הדלקה בבית כנסת, וזה נקרא בית כנסת, אז כמה שאני עושה גברים, אנחנו אחרי זה נדליק כאילו סתם בשביל עצמנו, בכיף. אבל זה אמור להיות מלווה עם סופגניות, ואנחנו נעשה את זה לאחר מכן. באמת, למה אוכלי סופגניות, אה? למה אוכלי סופגניות? שמן, תאכלי חביתה? צ'יפס, גם לא רע. מדוע? סופגניות. אנחנו נדבר על זה בלי נדבר. אבל אנחנו ננסה היום לראות באמת מה התוכן של חנוכה. מהו החג שאני אמור לדלות ממנו את האווירה הרוחנית האדירה הזאת, ותבינו, זה החג האחרון בכרונולוגיה היהודית. זאת אומרת, היו לנו הרבה מאוד חגים. כל חג כמעט תמיד הוא זכר לנס. אבל החג האחרון שנתקן, ואחריו אין עוד חגים. גם אם יהיו לנו ניסים אדירים, אין התקנה של חג, מכיוון שאין איתנו היום אנשים ברמה רוחנית מספיק גבוהה, שיוגידו לי, תדע לך, ההשפעה הרוחנית שהייתה בזמן החג, חוזרת גם עכשיו. אין כזה דבר. אין לנו היום אנשים בדרגת רוח הקודש או נבואה, שאנחנו מכן לאשר לי את זה. לכן גם אם עם ישראל יחווה ניסים אדירים, כמו לצורך העניין הקמת המדינה, כמו לצורך העניין מלחמת המפרץ, או לא משנה מה, ניסים אדירים, אנחנו לא יכולים לתקן חג, כי אין לנו היום את הידע הרוחני, עם אותה השפעה שהראה אז, חוזרת גם היום. אבל חנוכה היה חג האחרון. קצת לתת לכם פרופורציה. בית המקדש הראשון נחרב. אנחנו גלינו לגלות בבל. 70 שנה גלות בבל. סוף גלות בבל, נס פורים. תקופת פרס ומדי, מחריבים בעצם את הבית הראשון, יוצאים לגלות לבבל, נס פורים וחוזרים חזרה לארץ. ואז בית המקדש השני יהיה קיים 420 שנה. פחות או יותר באמצע מתרחש נס חג החנוכה. היוונים עולים לשלטון, אימפריה יוונית אדירה. אני רוצה לגמור משהו שקשה לי להגיד אותו כבר בתחילת ההרצאה. שימו לב טוב, מספר היסטוריונים אמריקאים ביקשו ממני להעביר איזשהו מסר מסוים, אבל תבינו למה הם מתכוונים. הם טענו שההיסטוריה חוזרת. למה אני מתכוון? ישנה תופעה מאוד מעניינת. הפילוסופיה היוונית, מתי היא החלה? פחות או יותר, אני אתן לכם קצת פרופורציה. זה מושג של בערך, נגיד, שנת 500-550 לפני הספירה הנוצרית. תקופת טלס, אחד משבעת חכמי יוון והעיקרי שביניהם, אנחנו יודעים שהוא למעשה צפה איזשהו ליקוי חמה בשנת 585 למניינם לפני הספירה. ואז למעשה אנחנו מתחילים תקופה של פילוסופיה היוונית. תקופה של פתיחה חדשה, של רנסנס, של תקומה חדשה, של חוכמה, של יופי, של ציור, של פיסול, של ספורט, מהמילה ספרטה, של אולימפיאדה. משנה המילה אולימפוס של האלים, אנחנו בעצם יוצאים לתקופה חדשה לגמרי. הפילוסופים, מהי המילה פילוסופיה? פירושה המילולי, פילו זה אהבה. סופיה, חוכמה. אהבת החוכמה. פילוסופיה היא אהבת החוכמה. בהתחלה הם מאוד אהבו את העם היהודי. מדוע? כי אנחנו נקראים כביכול עם הספר. העם החכם בעולם, תמיד יושבים ולומדים, הוגים, לומדים. ולכן הפילוסופים היוונים מאוד העריכו את העם היהודי בהתחלה. אלכסנדר מוקדון כמצביא, מאוד העריץ את שמעון הצדיק, שהיה באותה תקופה, הוא היה טוען שהוא היה רואה את הפנים שלו, את הדמות שלו לפני שהוא יוצא למלחמה. תלמי, אותו מלך יוון, ביקש שיתרגמו את התורה ליוונית, כי הם כך חשקו ללמוד את התורה. העריכו אותנו מאוד, עד שמתחיל מאורע מעניין. שלב מסוים בהיסטוריה, ההיסטוריה מתהפכת. אותם יוונים שהעריכו אותנו, אהבו אותנו, הוקירו אותנו, מתחילים לרדוף אותנו, לגנות אותנו, לתת לנו כל מיני גזרות קשות ומשונות, בפרט
על התורה. אותם היסטוריונים יוונים, אותם היסטוריונים אמריקאים טענו תופעה די קשה, שאני הולך להגיד אותה רק כדי לסיים אותה מהר, כי קשה לי להגיד אותה. אבל הם טענו שלמעשה העם היהודי, ההיסטוריה שלו היא מעין קרמטית מסוימת. אנחנו יודעים שיש מישהו למעלה שקוראים לו אלוקים, שמנהיג את הדרך הזאת. אבל ההיסטוריה פשוטה. כל עוד עם היהודי שומר על עצמו, על האישיות שלו, על השליחות שלו, על הזהות שלו, כל הגויים מאוד מכבדים אותו. כל העמים סביבו מאוד מעריכים אותו. לעם היהודי אין שום בעיה לחיות בדו קיום עם כל עם שבעולם. כי היהודי מאוד מכבד את האדם שאיננו יהודי. הוא מוכיר אותו בדרך שלו. היהודי לא מנסה לגייר את כולם. להבדיל, נצרות טוענת שכל העולם צריך לשאוף להיות נוצרי. האסלאם טוען שכל העולם צריך להיות מוסלמי. היהדות בכלל לא טוענת ככה. כל אחד באשר הוא. אדם שנולד גוי צריך להישאר גוי וכבודו במקומו מונח. אני לא יודע מי יותר טוב ממי. אי אפשר בכלל להגיד כזה דבר. אלא כל אחד בתפקידו, כל אחד בשליחותו. ולכן, העם היהודי יכל להסתדר עם כל הגויים שבעולם בשלום, בשלווה, בהערכה הדדית. אבל כל עוד העם היהודי שומר על עצמו, אין בעיה. במצרים, כל עוד עם ישראל נשאר בארץ גושן, המצרים כיבדו אותנו, לא היה שום בעיה. ברגע שעם ישראל מתחיל ויפרו, וירבו, וישרצו, ותמלא הארץ אותם, הם מתחילים להיטמע בגויים, להתערות במצרים, לתפוס עמדות בחירות, פתאום העם המצרי מתהפך. אותה היסטוריה הייתה בדיוק ביוון. בשלב מסוים היוונים מתחילים למצוא תופעה שקראת מתייוונים. מה זה מתייוונים? פשמוד לזרוק את החיצוניות היהודית. זה צורה גלותית להיראות ככה. למה להיראות שונה? למה לא להתמזג עם הגויים? למה להיות שונים, בולטים, יהודים? בואו נהיה כמו כולם. ככל הגויים בית ישראל. בואו נהיה, נמזג, נטשטש את ההבדלים. ואז ממילא מתרחשים דבר שנקראים נישואי תערובת, התייבנות. העם היהודי מאבד מהזהות שלו, מאבד מהאישיות שלו, מהשליחות האדירה שלו. ואז לצערנו הרב, האלוקים למעשה אחת משתי אפשרויות. או שהוא הופך את הגוי עצמו בו אנחנו חיים כנגדנו, לדוגמת העם היווני, לדוגמת רבותיי, העם הגרמני. העם הגרמני, התקופה מסוימת, העם היהודי מאוד חי איתם בשלום ובשלווה, לא היה שום בעיה. בשלב מסוים, פתאום, מהעם הנאור ביותר, הם הפכים את חיית המלחמה, חיית ההרס האנושי הגדולה ביותר בהיסטוריה האנושית. למה? למה במדינות אפילו עוינות, לכאורה כמו איראן, כמו להבדיל אז, כמו עיראק, כמו תימן, לא פרצה השואה? כמובן שאף אחד מאיתנו לא יכול להגיד זה קרה כך או אחרת, אבל בתור היסטוריון עומד מהצד, לא בתור יהודי בכלל. אני רוצה להבין מדוע התופעות האלה קורות. ואז אני רואה תופעה שעוברת כחוט השני ברגע שעם ישראל מאבד מאישיותו, מזהותו, ואני אומר את זה בכאב לב נורא. כי פשוט זה לא בגלל מרוע לב של היהודים. הם פשוט מאוד באמת רוצים ללמוד, רוצים להחכים, רוצים להשכיל, אבל הם מאבדים בכך את הייחודיות שלהם. ואז הם מתחילים להתאמע בגויים, התבוללות, 60% התבוללות אז בגרמניה לפני פרוץ השואה. וגדולי ישראל, חכמי ישראל, אז אמרו, יקיריי, בוא נזהר. יש לנו שליחות בהיסטוריה, אל תאבדו את האישיות, את הזהות היהודית שלכם. ואז האלוקים הופך את התמונה. אותו גוי, שכך חפצתי להתאמה בו, כך רציתי להחליף את השם שלי מיוסף ליוהן, או כל מיני דברים כאלה, ואני התחתן עם גרמניה, ולא יזהו בכלל שאימא שלי הייתה יהודיה. יבוא היטלר וגלה מי הייתה סבתא שלך אפילו. אם סבתא שלך הייתה יהודיה, אתה כבר בבעיה. ואותו דבר, אותם היסטוריונים רוצים להגיד כלפינו היום, יקיריי. אני אומר את זה בתחילת ההרצאה, כי אני רוצה לגמור עם זה מהר, כי קשה לי להגיד את זה. אבל להבין דבר אחד מאוד פשוט. לעם היהודי יש שליחות. יש לנו אבא לגדול בשמיים שאוהב כל יהודי ויהודי באשר הוא. צדיק או ראש עד בכלל לא משנה. אבא אוהב את הילדים שלו, לא משנה מה הם יעשו. אבל אם הם מאבדים את הזהות שלהם, אם הם נעלמים בתוך הגוי שבו הם חיים, האלוקים מסמן לנו סימון. עם היהודי שמר על זהותו תקופה ארוכה. הגענו לארץ שלנו. משהו פה התרחש. פתאום העם היהודי, אתה יודע, אתה בא לארץ, אתה אומר, מה ההבדל בין הארץ לארצות הברית? איפה ניכר פה שזה מדינת היהודים? איפה ניכר היהדות שבנו? האם חס שלום ככל הגויים בית ישראל? האם אנחנו מאבדים את האישיות שלנו, הזהות היהודית? אני חזרתי לא מזמן מסדרת הרצאות בווינה. חבר'ה, כולם עילית של החברה.
יוצאי סיירות, מאבטחים שם. כמעט כולם, אני אומר בתמימות, הם לא עושים משהו רע, הם לא יודעים שעושים משהו לא טוב. יוצאים עם גויות, אנחנו מתחתן עם גויה. הם מנתקים את עצמם מהעם היהודי. הילדים שלהם כבר לא יהיו יהודים. זהו. זה נקרא התבוללות. זה נקרא התייבנות ברמה מסוימת. ואז אותם היסטוריונים רצו ללמד אותנו כלל, שנבין. ההיסטוריה חס ושלום עלולה לחזור. מה שהיה ביוון, מה שהיה בגרמניה הנאצית, יכול להתרחש חס ושלום אצלנו היום, בקרבנו, לא עם עם גרמני, אלא עם אותו אסלאם פונדמנטליסטי, אותו אסלאם קיצוני, שאני ודאי לא מכליל את כל העולם הערבי, כי אני בטוח שהם אנשים נהדרים ונפלאים, אבל ישנו גרעין בעייתי, גרעין קיצוני, גרעין שהוא מתחת לפני השטח עובד שעות נוספות לחרחי ריב, לעשות שנאה וסתנה, הסתה עוצמתית מתרחשת עכשיו מתחת לפני השטח. וכיוון שחנוכה זה זמן שאני אמור להודות ולהלל לאלוקים, להגיד לו אבא לתודה, תודה תודה על כל הניסים ונפלאות שעשית איתנו בהם ההם, אבל בזמן הזה אני רוצה להראות לכם קטע של סרט שבו בעצם אנחנו נראה את ההשוואה שאותם היסטוריונים עושים בין העם הגרמני אז לאותו אסלאם קיצוני היום. אני רואה כמה הם זהים, ושחס ושלום אני אומר, ההיסטוריה לא תחזור. כי כשאני שאלתי את סבא שלי, זכרונו לברכה, שעבר את השואה, וחצי מהמשפחה שלו נמחקה בשואה, גם של סבא וגם של סבתא שלי משני הכיוונים. שאלתי אותם, סבא וסבתא, אתם הייתם מדמיינים, לפני שפרצה השואה, שתתרחש שואה? אמרו לי, בשום פנים ואופן, אף אחד לא דמיין אפילו. לא חלמנו. הייתה כזו אופוריה, כזו קדמה, כזו טכנולוגיה, כזו השכלה. שמענו, במדינה כזו נאורה התרחש כזה דבר? לעולם לא. אבל למה מה שהתרחש אצל הגרמנים לא יכול חס ושלום להתרחש אצל המוסלמים? אני לא יכול להאשים אף אחד, לא את הגרמנים, לא את המוסלמים, לא את אף אחד. אני יכול להאשים רק את עצמי. אולי אני מאבד את השליחות שלי, ואז אלוקים צריך לסמן לי, משהו פה לא בסדר. אני חוזר ואני אומר, אני משוכנע שהרוב המוחלט איננו סובר ככה, איננו חושב כך. אבל ברגע שאתה נתון לשטיפה, שנאה, אין אדם שיכול להישאר אדיש ולא להיות מושפע. אבל צריך לדעת שהמשנה במסכת סוטה אומרת שבעקבות משיח, פני הדור כפני הכלב. מה הכוונה פני הדור כפני הכלב? כאשר אתה זורק על כלב מקל, אז הוא תופס את המקל ומתחיל לנשוך אותו. הכלב איננו מבין שיש מישהו שזרק את המקל עליו. המקל הוא סך הכל עצם דומם. אין לו אפשרות להיזרק לבד. ולכן אומרת המשנה, פני הדור כפני הכלב, בעקבות משיח, בתקופה הבאה אנחנו נמצאים, אם ישלחו עלינו כל מיני עבריינים, כל מיני מחבלים, אנחנו עלולים לטעות ולחשוב, המחבלים אשמים. המקל הוא זה שנושך אותי. המקל הוא זה שהקה אותי. אני לא מבין, יש מישהו שזרק את המקל. ולא המקל הוא הבעייתי, אלא אני צריך לסגור את החשבון ולהבין מדוע זרקו עליי את המקל. לכן, חג החנוכה הוא עבורנו המפתח לצלול יחד לאותה גלות ארוכה, שאנחנו רואים שזה החג האחרון לפני הכניסה לגלות, היציאה לגלות שעם ישראל היה למעשה כמעט 2,000 שנה במקום הזה, עד שאנחנו עולים חזרה לארץ. והאלוקים רוצה להראות לי, אני רוצה לשלוח אותך עם צידה לדרך. הצידה לדרך יהיה נס חנוכה, יהיה הנר חנוכה, יהיה אותו פח שמן זך וטהור. כי תבינו, מכיריי, היוונים בהתחלה מאוד אהבו את עם ישראל. לא היה להם שום בעיה עם החוכמה, רק בשלב מסוים משהו מתהפך. לא מפריע להם שנדליק את המנורה, שמנורה על פי הקבלה מציינת חוכמה. שמן מציין חוכמה, מציין תורה. לכן הם דווקא הפריע להם אותו פח שמן, אותו שמן זך זית, שאנחנו רצינו על ידו להדליק את המנורה. לכן המנורה נמצאת בדרום. אומרת הגמרא, האדם רוצה להחכים ידרים. כי המנורה שמציינת חוכמה, אור, אור זה תמיד דבר שמחבר אותי. כי נר מצווה ותורה אור. התורה נמשלה לאור. לכן מה שהפריע ליוונים, זה לא שתלמד תורה. אין לי בעיה שתלמד תורה. אכפת לי שאתה לומד תורה בקדושה. הקדושה מפריעה להם. מה זאת אומרת? התורה בניגוד לכל דבר אחר, והתורה היא רק מציינת את הייחודיות של העם היהודי בכך.
היהודי צריך להיות קדוש, מובדל קצת. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. והעם היהודי חי עם ידיעה פנימית, אנחנו יודעים את האמת. אני יודע מה המטרה של הבריאה. הרי הפילוסופיה, כל המטרה שלה היא לחקור את הנקודות האלו. למה נברא העולם? מה המטרה של העולם? אז לכאורה צריכים לקחת את העם ישראל ולחבק אותו ולדלות ממנו את המידע. בשלב מסוים מפריע להם הקדושה. לכן הם פוגעים על פי ספר היצירה בשלושה ממדים. עולם, שנה, נפש. עולם, הכוונה היא שהם פוגעים במקום, זה בית המקדש. רוצים להחריב את, לפחות את ההגנה סביב בית המקדש. פורצים י"ג פרצות בחומת העזרה, חומת בית המקדש. מטמאים את המקדש, מטמאים את המזבח. מפריע לקדושת המקום. מפריע להם קדושת הזמן. זה שנה על פי ספר היצירה. זה המושג שמבטלים את השבת. לא רוצים שתשמור שבת. מפריע להם, כי זה קדושת הזמן. ומפריע להם קדושת הגוף. זה הנפש. לא רוצים שנעשה ברית מילה. המכנה המשותף של כל הגזרות האלה היו קדושה. הבדלה. אל תהיו נבדלים. תתאמו בכולם. מפריע לנו שאתם מיוחדים. עכשיו לכאורה הפתרון היה באמת, אז בואו נתאמה בכולם. בואו נתייבן. ואנחנו רואים שפתאום מגיעה קבוצה קטנה. קומץ אנשים. שזה מה שאני צריך לדלות מחנוכה. זה ייתן לי כוח אדיר. קומץ אנשים שמחליטים, לא, אסור לנו. קיבלנו שלוחות בהיסטוריה. האלוקים מצפה שאני אעשה משהו, שאני לא אקנה, שאני לא אשבר, שאני לא אתייאש. ואז חבורה של 13 חבר'ה, מתתיהו, בן יוחנן, כהן גדול, יהודה המכבי, ושלא נטעה, יהודה המכבי הוא לא יוצא סיירת מטכ"ל, הוא לא עם בלורית ושרירים של שוורצנגר. יהודה המכבי הוא סך הכל בחור ישיבה, משחק עם העיתים כל היום, יודע להתפלל ככה ולהתנענע בקביעות, אבל הוא לא יודע יותר מזה, לא דן חמש בקונג פו, ולא שום אמנות לחימה כזו אחרת, אבל הוא יודע דבר אחד, יש בורא לעולם, ושימו לב טוב, יש בורא לעולם. ואם אני מתחבר אליו, למעשה אני מקבל כוח של בורא עולם, כביכול. ותכף נסביר מה הכוונה, לכן הוא חורט על המגן שלו, מכבי. ולא הכוונה ביתר, או מכבי תל אביב, או מכבי יפו. מכבי, אני חורט ראשי תיבות, מי כמוך באלים השם. אבאלה, אני אוהב אותך. אני יודע שאתה למעלה מסתכל עליי, ואם אתה תיתן לי כוח, אני יכול לעשות הכל. אם אתה לא תיתן לי כוח, אני לא יכול לזיז אפילו את האצבע. אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אם לא מכריזים עליו מלמעלה, אומרת הגמרא. מציאות, אתה לא יכול להזיז את האצבע, אילולא האלוקים עכשיו היה נותן לך כוח. אבל אם אתה תבין ותבטל את עצמך לפני האלוקים, אתה תקבל כוח אינסופי. לכן אם יוצאים למלחמה, 13 חבר'ה מול אימפריה יוונית, אבל תבינו, אימפריה יוונית שחרתה על דגלה. תרבות הגוף, שרירים, כוח, ספורטאים. לך תדע איזה חיילים יוונים היו שם, אלפים, מיליונים, עם פילים, עם סוסים. מה כבר קומץ של בחורי ישיבה יכולים לעשות? לא, תבינו את הכוח של העם היהודי. זה היה מאז ועד עולם. ההיסטוריה תמיד תחזור על עצמה. מעטים מול רבים. זה לא בגלל שיש לנו צבא חזק. זה לא בגלל שיש לנו חיל האוויר טוב. בגלל שיש לנו קשר ישיר מאוד חזק עם האלוקים. לכן אם אנחנו הולכים איתו, אני יכול הכל. אם אני הולך נגדו, חס שם אני לא יכול שום דבר. ואז הם יוצאים למערכה. הם הולכים להילחם. וחז"ל לימדו אותנו שזה רמוז בשם שלהם. לכן מרמזים שהשם שלו הוא מתתיהו בן יוחנן. מתתיהו הם אותיות מתת יוד כיוו. שהכוונה היא שכל מה שיש לי זה מהאלוקים, מתנה מהאלוקים. יוחנן, חנן יוד וו. שכל מה שהאלוקים חנן אותי זה הכל ממנו התברך. אני יודע שאני כביכול כלום. וזה לכאורה הפך ההיגיון, תבינו טוב. הפסוק אומר שהרי היה תהליך בימי הבריאה, שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ארבעה שלבים. תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. תוהו זו גלות בבל, אומרת הגמרא. בוהו זו גלות מדי, מה שהיינו בפורים, בפרס ומדי. חושך זה גלות יוון. המדרש מכנה את גלות יוון חושך. לכאורה, בדיוק איפה מהמציאות. יוון שיא הקדמה, שיא האור, נאורים, מדע, טכנולוגיה, ציור, פיסול, שירה, פילוסופיה, נאורות.
והמדרש קורא לזה חושך. למה? כי יוון זו אותה גימטריה של הספרה 66. אותו דבר אומר המהר"ל, כהמילה גלגל. כשלושת המילים, היה, הווה, יהיה. למה? כי היוונים רצו להגיד, בוא ננתק את האלוקים מהתמונה. יש עולם של טבע. בוא נחקור את הטבע. למה אתם צריכים לערב את האלוקים? אין לי בעיה שתלמד תורה כחוכמה, כפילוסופיה, אבל לא כתורה אלוקית. למה? כי מפריע לי. כי היוונים טענו, אנחנו הגענו לטופ של השכל האנושי. גאווה! ממילא, אם אני יודע שיש מישהו יותר טוב ממני, ישנו עם יהודי שטוען שהחוכמה שיש ביד שלו זה לא חוכמה אנושית. גם אם נגיע למקסימום חוכמה אנושית, עדיין העם היהודי טוען, זה נכון, הגעת לזה. אבל לנו יש חוכמה אלוקית. וזה לא בכלל בא בקריטריון של השוואה עם חוכמה אנושית. זה מפריע ליוונים. לכן הם רוצים לטמא. תאבדו את הקדושה שלכם. תאבדו את הייחודיות שלכם. תאבדו את האני שלכם בתור יהודים. בדיוק ההפך מהתזה היהודית של ענווה, של ביטול. יש בורא לעולם. אני מבטל את עצמי כלפי אלוקים. נעשה ונשמע. היוונים בדיוק ההפך. נשמע? נראה. אם יתאים לי... אם זה מסתדר לי עם השכל, אני הולך עם זה. לא מסתדר לי עם השכל, אני לא הולך עם זה. ולכן, עיקר מלחמת יוון אז, עד היום זה מתמשך. ההתייוונות לא פסקה. מלחמת יוון רק נפסקה, אבל היא עדיין ממשיכה בכל דור ודור עם כל אחד מאיתנו. איפה אני נמצא בתמונה? איך אני מנהל את החיים שלי? בדבקות והתבטלות לקדוש ברוך הוא. ואז יש לי כוח ואת הייחודיות של עם ישראל, ואני אומר לכם, כל מי שנמצא פה בחדר בלי להכיר אתכם, כולכם צאצאים של מישהו מאותו דור שלא היה מוכן לוותר, לא היה מוכן לאבד ולטשטש את האישיות, אלא ידע אני שייך לעם היהודי, קיבלתי שליחות בהיסטוריה, קיבלתי מתנה מאבא לי בשמיים, והוא אוהב אותי. ולכן, זה יכול ללוות אותי לכל יום ויום בחיים שלי. זה היסוד של חג חנוכה. היוונים מטמאים את השמנים. לא שופכים אותם, מטמאים אותם. ולכן המציאות היא שבסופו של דבר, אחרי שמחפשים הרבה, מוצאים פח אחד, קטן, חותום בחותמו של כהן גדול. והפח הזה הוא שמן זית, זך, איתו מדליקים את המנורה. עכשיו תשימו לב, תרבותיי, שתי שאלות. שאלה ראשונה, מה יותר גדול? הנס של הניצחון או נס פח השמן? מה דעתכם? לפי דעתי, נס הניצחון. איזה שאלה? אם חס ושלום יגידו שכל מדינות ערב רוצים לעלות למלחמה לישראל וזה ישיבה בירושלים, תגיד אנחנו הולכים ללחם איתם והם ינצחו אותם, זה בכל הכותרות של העיתונים בעולם. נס מעל הטבע. אבל אם יגידו, תראה, לא מצאנו פח שמן, פתאום במקרה מצאנו, אתה יודע מה, הספיק 8 ימים. איזה נס יותר גדול? ודאי נס המלחמה. מדוע אנחנו לא מזכירים, אין לנו שום מצווה זכר למלחמה. אין שום זכר לזה. לא עושים מפגן צהל, לא עד לא ידע, לא שום דבר. למה לא מציינים את נס המלחמה מלבד, שימו לב טוב, במקום אחד? בתפילה. בתפילה מזכירים את נס המלחמה. בברכת המזון, בתפילה. למה? כי בתפילה יש לנו נוסח שנקרא על הניסים. ראיתם את זה שפעם? על הניסים זה בעצם שבח והודעה לאלוקים על מה שקיבלנו. למה דווקא בתפילה מזכירים את נס המלחמה, ובמצוות אנחנו מזכירים את נס פח השמן? שימו לב טוב. דקה דומיה. מדוע באמת את נס המלחמה אנחנו מזכירים בתפילה, ואת נס פח השמן מזכירים במצוות? מדוע מתפללים, רבותיי? חשבתם על זה פעם? אני אשתף אתכם בהתלבטויות שלי. הרי אלוקים ודאי יודע מה אני צריך. אני לא צריך לגלות לו, תשמע, אני צריך א' ב' ג' ד' א'. ב', מדוע אני בכלל צריך לדבר? הרי אלוקים קורא את המחשבות. הנה, אני שולח לו פקס עכשיו. אבא לה, הבנת? סע. אני לא צריך לדבר איתו. אני לא צריך לבקש ממנו. יותר מזה אני אגיד לכם. הרי אני לא תמיד יודע מה טוב לי. אני מבקש ממנו דבר מסוים. אבא לה, אני רוצה לזכות בלוטו. זה לטובתי או לא לטובתי? לא יודע. אני אגיד לכם, לפי הסקרים, רוב אלה שזכו בלוטו, השתבש לכם משהו, השתבש למשהו עדין בקופסה, בלשון המתה. אז לכאורה,
אני מבקש ממנו, אבא, תן לי, תן לי, תן לי. אבל אולי זה לא בשבילך, עדיף שלא תבקש. אז בשביל מה אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום? להגיש לו רשימת קניות? אמרנו, הוא כבר יודע אותה בעל פה. או לפני שאני אומר, הוא כבר יודע אותה. אז מה אני מתפלל? זה עננו על התשובה, מדוע אני מזכיר דווקא את נס המלחמה בתפילה. זה ביסוד פשוט, רבותיי. כלומר, צריך להרחיב הרבה יותר מהי מצווה תפילה. כרגע אנחנו עוסקים בחנוכה, אבל בלי נדר אנחנו נעסוק גם מה זה תפילה, שתבינו את הקשר העמוק והאדיר הזה של מדיטציה יהודית שנקרא תפילה. אבל הבעיה היא באדם שהוא רגיל לאמץ לעצמו הצלחות שלו. כישלונות הוא אוהב לזרוק על אחרים. כמו רקדן, למה הצלחת? הרצפה עקומה. הרוץ אינברותי. המוזיקה לא בדיוק הייתה מסוכרנת. כל מיני תירוצים שאני לא מצליח, אני זורק על אחרים. אם אני מצליח, טבע האדם לספח את זה לעצמי. אני, אני, אני. היהודי יודע, כל ההצלחות שלי הם מהקדוש ברוך הוא. ממילא, כדי שאני לא יתאה במושג שנקרא ביהדות כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. לכן, שאני לא אתבלבל מי מביא לי את הפרנסה, אני או הקדוש ברוך הוא. מי שולח לי את הרפואה, הקדוש ברוך הוא או הרופא? כדי שאני לא אתאה, אני עושה לעצמי שטיפת מוח חיובית 3 פעמים ביום. ואני מבקש, אבאלה תביא לי, א', ב', ג', ד'. ברגע שאני מוציא את זה בפה, ברגע שאני מבקש, אני למעשה מכניס לעצמי למוח ממי יש לך מה שיש לך? מהקדוש ברוך הוא. ולכן, אחרי ניצחון כזה אדיר במלחמה, חס ושלום, אותם חשמונים יכולים להרגיש, שיחקתם אותם. אתם באמת מומחים. תפתחו בתי ספר ללוחמה, בתי ספר לקצונה, ללוחמה אלקטרונית, ללוחמה פיזית, לאומנות לחימה, אני לא יודע מה. החשמונאים רוצים להכניס להם ישר לראש, זה לא שלי, חס ושלום שאני לא אתאה, לחשוב אני, אני, אני. יש לנו אבא לגדול בשמיים. כל הקרדיט אני זוקף לו. שאני לא חושב שאז אני נמחק, חס ושלום. רק אני מכיר את העוצמה שלי בזכותו. לכן דווקא בתפילה מזכירים את נס המלחמה. ואת נס פך השמן מזכירים במצווה, כי הוא עיקרי שאמור ללוות אותי לכל החיים. ולכן אמרנו בתחילת השיחה למה קוראים לחג חנוכה ולא ניצחוקה, כי העיקר ביהדות זה לא הניצחון. הניצחון הוא רק אמצעי למטרה של המנוחה, של החזרה לעבודה רוחנית שלנו, לאיחוד של עם ישראל, לאחדות של עם ישראל, לא לפירוד, לא מתייבנים ויהודים, לא דתיים ואחרים. כולנו זה עם אחד, אין הבדלים בינינו. רק אחד יותר מקיים מצוות, אחד פחות מקיים מצוות, זה לא משנה. יהודי זה יהודי, ולכן המציאות שמאחדת אותנו זה הדבר הזה שלמעשה אנחנו המלחמה, לא הניצחון. לכן החג נקרא חנוכה ולא ניצחוקה. אנחנו מזכירים את פך השמן כי יש לו 2 מסרים עיקריים לחיים שלנו. ואם יקירה אתם תמצאו מהערב הזה עם 2 העקרונות האלה, קניתם את החיים שלכם. עיקרון ראשון, לכל אדם יש תקופות קשות. אבל גם בתקופה הכי קשה בעולם, יקירה, תבינו טוב, חייב יהיה להישאר איזשהו גרעין של חיות. גרעין של סיכוי להתעוררות, להצלחה. גם שהגרעין, כאשר זורעים אותו באדמה, נרכב, משהו של חיות, הזוהר קורא לזה קיסטה דחיותה, משהו של חיות שממנו תבוא הישועה, ממנו תבוא הצמיחה החדשה, האור החדש. לכן גם אחרי שבית המקדש נטמע כולו, אני לא רוצה לתאר לכם מה עשו על המזבח ובתוך בית המקדש, הקודש קודשים, אין ישועה נראית לנו. הכל חרב, הכל נטמע. אל תתייאש. תחפש פח קטן. אם האלוקים יראה שאתה מתאמץ לחפש, אם האלוקים רואה שאתה לא מרים את הידיים ומתייאש, הוא יזכה אותך למצוא פח קטן. קטן שמספיק ליום אחד. האמת, לא היו צריכים בכלל את הנס הזה. זה נס שהוא כביכול תשופר מהאלוקים ויתייחס לזה בהיבט השני. אבל ההיבט הראשון, חייב, בכל בלגן, בכל סיטואציה, אני מרגיש, די, נחרב עליי עולמי. אין לי יציאה מהביצה הזאת. יקירה, קחו את זה הביתה. יש אבא לגדול בשמיים, שמשאיר לכם פח קטן של שמן זית זך, חתום בחותמו של כהן גדול. כהן, על פי הקבלה, מציין חסד, נתינה, אהבה. לכן הם מברכים את העם בתפילה, ומסיימים,
לברך את עמו ישראל באהבה. למה? כי כהן מציין אהבה, חום. האלוקים רוצה אותך, אני רואה אותך חמוד שלי. אל תתייאש, אתה יהודי בן שלי. אני אדאג לך. רק אתה עובר מצב קשה, תזכור, אבל יש פח קטן. תדליק נר קטן. כי אתה מרגיש בחושך, אבל את החושך לא מגרשים, לא בעלות ולא בסכינים. כמו שאומר השיר, באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. קח אור לחיים, קח את הנר הקטנצ'יק הזה, ואיתו אנחנו צוללים לגלות, לחושך של הגלות, לניתוק הזה שמנסים ללתק אותנו מהאלוקים, ומראות לנו הכל עולם של טבע, של טכנולוגיה, של קדמה, שהיא לא שלילית בעצם, אבל היא סך הכל קליפה, היא סך הכל חיצוניות. העם היהודי תמיד העריך את הטבע, ותמיד השתמש בטכנולוגיה כאמצעי. הוא תמיד חיפש את השורשים הפנימיים, את האמת הפנימית, וממנה לחפש את התכלית של הדברים. ולכן, מדליקים נר קטנצ'יק, שיעיר לנו לגלות, לחושך. שמים את זה על החלון, שמים את זה החוצה, להראות לכולם, אנחנו עם אחד, לב אחד. לכן יש מצווה של פרסום הנס בחנוכה. אם אדם נמצא לבד בביתו, לא פשוט שיכול לברך על הנס, לא פשוט שיכול לברך על הנר. הוא צריך לשתף עוד אנשים איתו, להזמין אנשים, חברים, עד כדי כך שאתה לא יכול לדעת מה הנשמה שלך נדלקת בחנוכה. כי בשבת גם מדליקים נר. אבל מה ההבדל בין נר חנוכה לנר שבת? בנר שבת יש הלכות, איזה פתילה, איזה שמן. לא כל דבר הולך. לא כל פתילה נדלקת בשבת, לא כל שמן כשר. בחנוכה כל שמן כשר. יש מצווה להדליק בנר של שמן זית, זכר לנס שנעשה בשמן זית, אבל אין שום הבדל אם אני אדליק, אם אין לי ברירה, גם בשמן אחר, בפתילה אחרת, בלא משנה מה, למה? כל הפתילות כשרות בחנוכה. נר השם נשמת אדם. לכל אחד מאיתנו יש לו נשמה קדושה, פתילה. בשבת לא כל אחד מתחבר, קשה. יש הלכות, זה אסור, זה מותר, תשמע, קשה. בחנוכה יקירי, בינינו שום דבר לא אסור. בוא קח את עצמך, תתחבר לאלוקים. תראה את הנר הזה, תראה שאנחנו רואים נר, זה קורה לנו משהו. אדם שרוצה ליצור אווירה רומנטית, אווירה אינטימית, מדליק נר. למה? זה מקרב בינינו. זה מקרב ביני לבין האלוקים. אני רואה את הנס שהאיר להם אז, שמאיר לי גם היום. ולכן, אנחנו מדליקים 8 ימים את נר החנוכה. למה? לכאורה אמרנו שהנס היה רק 7 ימים. אבל כאשר אדם חי באמונה, יודע שגם היום הראשון שמצאתי את הפח, שמצאתי את הנר, גם זה נס. כי אני חשבתי שאין לי שום תשועה, אין לי שום ישועה. גם הנר הפח הקטן הזה, היום הראשון שהוא דולק, גם זה נס. אבל תדע שעם ישראל הוא עם שניסים, עם סגולה קוראים לנו. ולכן יש נס ויש נס. שימו לב טוב. נס הניצחון היה נס הכרחי. הוא היה חייב להתקיים, כי אם לא חס ושלום, אנחנו לא היינו יושבים פה בתור עם יהודי. אם העם היהודי המאבד את כוח ההישרדות שלו, את המאבק שלו על הזהות הלאומית שלו, על הזהות היהודית שלו, אנחנו לא היינו פה, לא מדליקים נר חנוכה ולא בתור עם יהודי. לא יודע איפה היינו היום. כי אני לא יודע איפה העם היווני של פעם. אני לא יודע איפה המתייוונים של פעם. אני לא יודע איפה היהודים של פעם. כי הם יושבים פה בינינו. אבל נס פח השמן לא היה חייב להיות. נס המלחמה אמרנו חייב. נס פח השמן, צ'ופר. שימו לב טוב. דווקא הצ'ופר הזה מדליקים אותו, ואיתו אנחנו מקיימים את מצוות החג. למה? קוראים לזה יקיריי נס נשיקה. מה זה נס נשיקה? זה לא נס שהוא הכרחי, זה נס צ'ופר. להראות לך, אני אוהב אותך. להראות לך, אני אוהב אותך. אתה יקר לי. כי אם אתה עובד אצלי, למשכורת אני חייב לשלם לך. כי אתה עובד. אבל צ'ופרים קטנים, בונוסים, שוקולד, אני לא חייב לתת לך. האלוקים רוצה להראות לי, אני אוהב אותך, אני אתן לך גם שוקולד. אתן לכם דוגמה אחת בהיסטוריה. דוד המלך. לא יודע אם ידעתם או לא ידעתם. דוד המלך נער אדמוני, צעיר, חמוד, אבל לא בדיוק חסון. שומע שגוליית, הר אדם, מאיים על כל מדינת ישראל, או עם ישראל אז. מחרף, מגדף, כולם רועדים ממנו. עומד בראש הצבא הפלישתי, איזה פחד. הר אדם, שריון קסקסים, קפלדים, עניינים, כל לא ככה, עם חרבות, עם מגנים. אף אחד לא מסוגל עליו. שאול אומר, רבותיי, מי שמנצח את היצור הזה, לוקח את הבת שלי. חבוד, תנסו, ננסה לעודד, לדרבן. כולם רועדים, אי אפשר עליו.
פתאום מגיע בינינו ג'ינג'י חמוד, קרבי אבל, דוד המלך. לא רואה אף אחד בעיניים, הוא יודע, יש לי בורא עולם אמיתי, ותבין, אם אתה מתחבר לבורא עולם, אתה מקבל כוח אינסופי. בא דוד המלך, מגיע לגוליאת, הוא לוקח רוגטקה. מה זה רוגטקה? אבל לא של הג'ובניקים שעושים ככה, זה הילדים. הייתה פעם רוגטקה שסובבים אותה ככה, כמו אלה בשטחים מבינים טוב בזה. מי שיודע, בשטחים מסובבים את זה ככה, פחד פחדים, פחד פחדים. הם זורקים לך את האבן, זה טס לך בשניות, אתה לא מספיק לברוח בכלל. דוד המלך לוקח חמישה חלוקי נחל, כנגד שם השם, האות ה', שבה נברא העולם. הוא רוצה לראות יש טבע, אבל עם ישראל שמבין את התכלית הוא מעל הטבע. לוקח חמישה חלוקי נחל, אומר לגוליית חבובו, תן חיוך, אני מדביק לך אותה בין העיניים עכשיו. אומר לגוליית, למה מי אתה? תראה איפה, לא רואה אותך משבצת שדף חשבון. אומר לו דוד המלך, חייך תמונת פרספורט עכשיו. מסובב לו את האבן, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר, שולח את האבן, האבן עפת. מוצאת כאן בין הגבות של גוליית, וגוליית, הראש לא מסתחרר, האבן ככה שקעה טוב, ואז שתי דקות דומיה, וגוליית נופל. אני לא ארמוז לכם, איך הוא נפל אבל? קדימה או אחורה? לכאורה, אדם מקבל מכה בראש, נסו בבית אם אתם רוצים. אמור, אחרי תשתו של כמה שניות, ניפול אחורני, מההלם, מהמכה. גוליית, לא נופל אחורנית, אלא קדימה. נופל קדימה. למה? תקשיבו טוב. שני ניסים התרחשו פה. נס אחד הכרחי, הפלטו של אותו גוליית, כי חס ושלום שוב, לא היה נשאר עם ישראל חס ושלום. זה נס הכרחי. אבל זה שנופל קדימה זה נס צ'ופר, שוקולד. נס נשיקה. למה? כי שאול ביקש שמי שיצליח להרוג את גוליית, שיביא את ראשו למחנה, יזכה בכל התשועות. אז דוד המלך צריך לערוף את ראשו של אותו ענק, אם היה נופל אחורנית, כל הגודל שלו. דוד המלך צריך עכשיו להתחיל מסע קומטה, עד שהוא מגיע לראש שלו, להתחיל לנסר שם, לחזור, זה מהלך הרבה. לא. הקדוש ברוך הוא אומר לי, בוא, נשיקה ממני, להראות לך שאני אוהב אותך. אני שולח לך אותו אקספרס לרגליים. דוד המלך לא יתאמץ, הוא נופל, אופ, ישר, קלק, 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 הולך הביתה. זה נקרא נס נשיקה יקיריי. אותו הדבר נס חנוכה. עם המסר הזה אנחנו הולכים עכשיו הביתה. עם זה אני הולך לישון היום בלילה. לדעת יש לי אבא לגדול בשמיים, חולה עליי, מת עליי. הראיה שאתה נופל לתוך הגלות, לחושך, לדיכאון, לחוסר אונים. האלוקים אומר לך, אני איתך. אני אוהב אותך, הנה תראה נס חנוכה. תראה נס נשיקה. את הנס של הניצחון היית חייב כדי להציל אותך, אז הייתי חייב לעשות לכם. אבל את הנס הזה של פח השמן לא הייתי חייב, זה נס נשיקה, צ'ופר. אבל את הנס הזה אנחנו מרימים. את הנס הזה אני מדליק בחלון. את הנס הזה אני מנוסס אותו ומנופף איתו. כי אנחנו עם יהודי, כאשר אנחנו עושים את רצון האלוקים, אז אבא בא איתנו יד ביד. אבל אנחנו צריכים גם להושיט היד. לשמור על הזהות שלנו, על הייחודיות שלנו, על השליחות שלנו. לא לאבד אותה. לא לשכוח אותה, כי חס ושלום, לצערי הרב אני אומר את זה, אם העם היהודי שוכח את זה, מזכירים לו את זה מבחוץ. ואני אומר לכם, כיוון שחנוכה זה זמן של הלל והודיה לאלוקים, במעמד זה, אני רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה, על ניסיך ונפלאותיך, שבכל יום, בכל עת ובכל שעה, כי ההגדה של פסח אומרת, בכל דור ודור עומדים עלינו, מה? לחלותנו, חס ושלום. בכל, זה הבטחה של האגדה, לא סתם כותבת. היא לא אמרה פעם, לפעמים, קורה. לא. בכל דור ודור עומדים עלינו, חס ושלום, לחלותנו. ומה קורה אז? והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כל אותם מחבלים שהחלום שלהם, אני אומר לכם, הכרה אישית לצערי הרב, החלום שלהם, מכוח הנסיבות אמנם, אז להיות שהיד. להיות מתאבד. הם כל היום מה שהם עושים, זה חושבים איך אפשר להוציא את זה לפועל. אנחנו חיים פה בניסי ניסים. חס ושלום, אני לא רוצה אפילו לחלום. אבל בכל דור ודור עומדים לנו לחלוטנו. אני אפילו לא יודע מה הולך מתחת לשטח.
קצת מלמדים אותי מה זה מנהרות שחופרים, מה זה כל מיני תכנונים, כל מיני התראות, זה מה שאנחנו יודעים. כל כמה דברים אני לא יודע. לכן אני רוצה להגיד לאבאלה, תודה, תודה, תודה. בלי הקדוש ברוך הוא, אין לי סיכוי. אבל איתו, אני יכול להיות באמת העם היהודי כמו שצריך להיות. זה הכל תלוי בנו. לא מאשים לא פלסטינאים, לא גרמנים, לא מאשים אף אחד. אני לא צריך להאשים, כי אני לא פה בא להאשמה. אני יכול להאשים רק אם צריך את עצמי, שאולי אני אהיה יהודי יותר טוב. אולי אני אמלא את השליחות שלי יותר נכון. אני אהיה בן אדם יותר טוב. אני אהיה חבר יותר טוב. אני אהיה בעל יותר טוב. אני אהיה אבא יותר טוב. ואז אולי התמונה יכולה להתהפך. כי העם היהודי מאז ועד עולם, לא היה עם נלחם. לא תשמעו שהעם היהודי סתם הולך להילחם איזה מדינה. זה עם של אף פעם לא היה עם כובש בזרוע. זה עם שיכול לחיות בשלום ושלווה עם כל העמים, לכבד את כולם, לאהוב את כולם, אבל לא לשכוח את השליחות שלנו. שנזכור שאנחנו נמצאים בתקופה אדירה, רבותיי. כל אחד מאיתנו יש לו משאלה, לפחות אחת. תנצלו את השמונה ימים האלה לתפילות, לבקשות, בפרט בחצי שעה הראשונה שהנרות דולקים. סגולה, כאשר מי שמדליק עם שמן זית, או לא שמן זית, שמן אבל, כאשר אתם ממלאים את הפתילות, את הבקבוקונים, תדמיינו בראש שלוש אותיות. ב', י', ת'. עם ניקוד מתחת לאותיות האלה, קמץ, קמץ, שווה. זאת אומרת, מתחת לב', קמץ. מתחת ליוד, קמץ. מתחת לת', שווה. זהו שם קדוש שהוא מסוגל לשמירה. כל אחד מאיתנו היה רוצה תעודת ביטוח. הביטוח שאני אתן לכם עכשיו חינם, אפשר להוריד אותו מהאינטרנט אם אתם רוצים, אפשר להתעדכן, אבל זה מספיק לשנה שלמה. לדמיין ולחשוב בראש, בזמן שאני יוצק את השמן לתוך התבניות הקטנות, לתוך הבקבוקונים, ב', י' ות'. זהו שם קדוש שמועיל לשמירה. לדעת דבר נוסף, בחצי שעה הראשונה שהנרות דולקים, זו עת רצון מאוד גדולה, לתפילות, לבקשות, לתחינות ולהודיה. אבל לדעת, בזמן שמי שמברך, או שאתם שומעים ברכה, שאומרים מי שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה, כל אחד, א', יודה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שעשה לי עד היום, ואז תחשוב על משאלה אחת, על בקשה אמיתית, על נס פרטי שאתה צריך, אבל אמיתי, ובעזרת השם, מי שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, יעשה לנו גם בזמן הזה. תודה רבה וחג שמח.